פה אני צריך אותך, רונן. ראית את התוכנית של עובדה לתחקיר השבעה באוקטובר? ראית, אז אני רוצה להראות לך. השתתפתי. תראו, אני רוצה, כן, גם יכול להיות שהשתתפת. אני הרגשתי, כמו שיותם זמרי אמר, היה בית, בית, פזמון אבי סחרוב, ביבי השם, ביבי השם, בית, בית, פזמון ביבי, אילו יאללה. אבל אני רוצה להראות לך קטע, ואז עוד קטע, ואז תסביר על זה. קודם כל, בואו נראה מה אומר. קצינים בכירים שמזהירים את ראש הממשלה, גם בכתב, מפני התלקחות מסוכנת. ראש אמן חליבה סיפר בזמן אמת לאנשיו, אין לנו בעיה של קשב בדרג המדיני, פשוט אין קשב. ובוא נראה את חליבה מלפני שנה. אמרתי בפומבי, בהיותי ראש אגף המבצעים, שאני צופה שהשקט אחרי שומר חומות יימשך 5 שנים, ולמרות מבצע עלות השחר, אני עומד מאחורי האמירה הזאת. ואני אומר אותה עם, לא עם גרגר של מלח, עם הרבה גרגרים, כי זה תפקידי, תמיד להטיל ספק ותמיד לחפש את הדעה האחרת. אבל בעזה אני מזהה שלצד הפעלת הכוח וההרתעה המשמעותית מול חמאס, התהליכים שמובלים על ידי ישראל, כמובן בסיוע השגריר ואחרים, לייצוב כלכלי, הכנסת פועלים, שיפור בחיים שהזכרתי קודם בהקשרים אחרים, יש בו פוטנציאל לשקט ארוך שנים. וזה אחלה פוטנציאל. יכול להיות שכשהוא ישן בשיחה הלילית, אז זה מה שעלה לו בדמיון. תשמע, תגיד לי, אני ראיתי את התחקיר, בעיניי זה כאילו, יש פה כשל מבצעי, שמישהו יסביר איך לא מהירים ראש ממשלה ושר ביטחון ב2 בלילה שיודעים שהולך להיות אירוע אסטרטגי, איך לא מורידים את ההוראה הזאת למשטרה, לכוחות בשטח. יש הסבר בתחום המבצעי למה לא עשו את זה? אין הסבר, אבל הסיפור הזה הציף משהו הרבה הרבה יותר חמור, שכל מה שדיברנו עד עכשיו על השישי באוקטובר מתגמד, הסימים, הירידה לבור, כל הדברים האלה מתגמדים. יש פה שני דברים. אחד, המידע המודיעיני היה עוד הרבה לפני. אבל אני רוצה להתייחס דווקא למה שהוא אומר. כן. הרי הם כולם הלכו אימים, הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, הנה ראש חטיבת המחקר, כולם אומרים. אבל מה עשו בנידון? הרבה הרבה לפני השישי באוקטובר, מחסני התחמושת ריקים, אין שום שינוי בהגנה ובהתקפה, לא בצפון ולא בדרום. צבא בהדממה, חופש. דבר, ויצאו לשבוע חופש מוחלט, עם 0 כוננות, זה אחד. ולכן אני אומר שאנשים האלה לא צריכים ועדת חקירה, כל הבכירים האלה צריכים לעמוד לדין, פשוט לעמוד לדין. אבל דבר יותר חמור, מה שנחשף על אותו היקף חומר עצום, לא ביום שלפני, לא ביומיים שלפני, אנחנו מדברים על כמה ימים טובים, 700% עלייה בהיקף התקשורת החריגה של כל המנויים של חמאס. למה זה לא פורק? יראו שם, אני לא יודע אם אתם ראיתם את האימוג'ים וזה. קודם כל, זה אחת המערכות המסווגות ביותר. יראו את זה בעובדה. החשיפה שלה. עכשיו אני מבין למה כעסו. פוגעת, רגע, רגע, פוגעת גם בביטחון, מאיראן, דרך חיזבאללה, לכל. זה לא עוד איזה עכשיו מספח שלל. יראו את זה בעובדה. לא עוד איזה מספח שלל שמצאו שם בבור. אבל יש פה משהו. לא פרקו כי כולם היו בהדממה. גם כשאתה יוצא להדממה, יש איזה 10% כוננות, 20% כוננות, לא היה אף אחד, ולכן הדבר הזה חמור. דבר שני, שאני פעם ראשונה רוצה להשתמש במילה הזאת, בגידה, אולי אני אגיד חשד לבגידה. כל המידע הזה הולך רק למקום אחד, הוא לא מגיע אליך, הוא לא יגיע גם לתקשורת ימנית אחרת, הוא מגיע רק למקום אחד, ועל יתר אותה קבוצה של סלטה ושמנה, שאני מעריך שזה מילואימניקים, ש-8200, שבוודאי מחוברים למי שמחוברים, ולכן הדבר הזה, תוך כדי מלחמה, חשיפת הסודות הגדולים ביותר של צה"ל, לתקשורת של השמאל, ולכן אתה ראית שם את כל הסיפור הזה של ביבי והכול. הם צריכים לפתוח עם זה. לא, אבל אני אומר לך, הדבר הזה דורש עכשיו בדיקה, מעצרים של האנשים, פוליגרפים, כי זה בגידה תוך כדי מלחמה. תודה לרונן כהן, אלוף משנה במילואים רונן כהן, תודה לשירית כהן אביטן, תודה גם לך אישי כהן, אמר פה דברים קשים. אז אני אומר, צריך להגיד את זה, כדי להנדס את סודות הציבור ולהגן על שאל אתכם מבחינת ספציפי, בצה"ל היה מותר למכור סודות מדינה, וזה מישהו צריך לשלם. תגיד לי, היועצת המשפטית לממשלה חייבת לתת כאן את הדעת, גילו סודות מדינה כדי להנדס את התודעה שלנו. אני אגיד לך יותר מזה, נתנו פה בעצם גרסאות. אני שראיתי את התחקיר של עובדה, וגם תחקיר של זמן אמת, אני אומר, זה מתי עשו? כל אחד נותן את הגרסה שלו, איך תבואו לוועדת חקירה? מה הדבר הכי מדהים, אריק? אחד,
באמת בכלל לא דיברו על זה שלא התקנו את הדרג המדיני, בכלל לא שואלת את השאלה, ולכן לא צריכה לקבל תשובה, זה אחד, כן. בשני התחקירים. כן. והדבר השני, בכלל לא על השורשים של הנסיגות, אתה מדבר איתי על קונספציה, ואתה מתחיל ללכת אחורה, וכל זמן נתניהו השם, נתניהו השם. מה אם לדבר על הנסיגות עצמם? למדתם איזשהו לקח בכלל מהשביעי באוקטובר? משהו על התפיסת עולם שלכם? אתם מתכוונים להפיק לקחים, או שכל פעם תחזרו לנו עם איזה בלוף אחר? והתשובה המצערת בשתי התוכניות תחקירים האלה, לא. נכון, ולראיה, עדיין אותם זה שאם נעלה להר הבית, זה יגרום למזרח התיכון... כן, אותו, לעלות בלהבות, אותם סיסמאות, אותם אנשים. תודה רבה, תודה רבה, תודה לאור.